נשבע שאני אוכל ללכת, תסביך, בואו, אתה תצלם את ה-POV שלך. מה אתה צריך לעשות בכלל, אחי? אנחנו מציירים, סבבה, מציירים. שמים את הפרצוף המכוער שלך בימין, שמאל. אני הבנתי מה אנחנו עושים. אני לא רוצה לשים את המצלמה, אני שתפי את... מאור, אני אמצוץ לך, בבקשה, שים מצלמה. לא, לא צוחק, אחי. תעזוב אותי, אני לא רוצה לשים מצלמה. אוהב אותך, אחי, עשה כל דבר שאתה רוצה. אבל אתה... אבל למה? למה? כי אני לא רוצה, אחי. אתה כי בכוונה, אתה רוצה לזיין לי את הסרטון, נכון? זה מה שאתה רוצה לעשות. כן, אחי, זה מה שאני מתחנן אליו, וואו, אחי, כל יום אני מתחנן לזה. יודע מה? אז אנחנו שמים את זה שלנו. אותך שמים כמו איזה בן זונה מהסרטון שלך שעשית, שאתה חמאסניק, אני שם אותך. זה הפרצוף שלך תקוע ככה, זה יהיה זה של המשלמה שעשה, רבה. זה אני מתקיע, אין לי בעיה, כל עוד זה היה בעבר, אין בעיה. ככה אתה רוצה לייצג את עצמך בערוץ שלי בתור חמאסניק מסריח? כן. מה קורה חברים? כאן רונן, המלך, הסוס, המהיר, התותח, המטורף, המגניב, הסוס, בסרטון חדש עם החברים שאולי חלקם חברים, חלקם סתם פה כמנצלים אותי, אקספינר, דדקשן ופרטיזן שהוא בעצם מור סנקס. למה אתה מנצלים אותי ואמרת את השם שלי ראשון? כי אתה זה לפי הסדר אחי, תראה את הזה של השחקנים. אני מנצל אותך הכי טוב כאילו? אתה ראשון אחי בזה של השחקנים, אתה מטומטם, אתה לא רואה? רונן ג'י ג'י אקספינר, דד. מה יש לך אחי? כן, אתה מטומטם, כן, אתה מנצל אותי, הבנת הבן זונה. קיצר, אנחנו כאן בתחרות ציורים מטורפת ומטריפת חושים. ומי שמנצח הוא מלך איך ששאלו אותם. למה הוא חוטף אסטמה ברקע? מה יש לך? אתם עושים לי את הפתיח, באמת, אני ערוץ עם 100 ומשהו נוצבים. אבל אני לא יכול לשמוע אותו נושם. נשמע שמי שמדבר בזה שאני מדבר בקבל תקירה. מי שמנצח הוא גבר, ויאללה בוא נתחיל, סטארט גיים. יאללה. ראונד אחד. מי שלא יודע, אנחנו מציירים וצריך לנחש. יאללה. עכשיו למשל, התור של סנקס לבוא ולצייר משהו, ואנחנו צריכים בעצם לנחש את מה שהוא מצייר. פרטיזן או סנקס, מי אתה לעזאזל? מחשימכם וזכריכם. מה, בעברית זה? כן. רונן מלכנו בצ'אט. איך ניחשת, אחי? זה נראה כמו מדוזה. אתה באמת מסתול, אחי. מה זה אחר הזה? מה זה? מה זה? מה אני רואה? נשבע שאתה מצייר את זה מזעזע, אבל כי אני מלך ותורה... אז אני יודע. מה זה? משה בתיבה? מה זה? מפתח? מה זה? נו, מה, אתם צוחקים? זה קליל! אתם דפוקים? מה? איזה שני דפארים, אני בשק, אני לא מבין. כף? מה כף? מה? אתה מצייר, אתה מצייר נוראי, אחי. בסדר, אחי, אני לא... אני לא צייר בינלאומי. רגע. איפה רושמים בכלל? מה זה, אחי? מה זה? איזה גאון אני! זה הקל, זה טוב. טוב, זה קל של החמאס. תעשה ביגועים. חרא זה אחי, אני לא יכול לכתוב מהר. זהו. קקה. What the fuck? איזה אבא נני. מה זה? זה חרא עם איי, זה חרא עם איי. זה חרא עם איי. סקס, שמע, באמת שאם אתה לא עונה על זה, אני לא חבר שלך. מה זה אחי? פעם אתם דפוקים, מה זה? שמע, אני בשוק. איזה נגר אתה? מה זה? ואת זה ישר עושה אולין. מה אני רואה פה? מה? מה זה אחי? מהלך זה דווקא אחד להיות, אחי, אני... מה זה, תפוח אדם אנושי? אתה לא יודע לצייר, אחי, באמת. רגע, זה היה... מה זה, שלוש עיניים? סתם יש, אני לא יודע, זה אמור... זה לא, אני צריך את קטן. אומייגאד, אני כזה גאון, אני באמת שאני צריך להיות עם 500,000 סאבים. עכשיו ומיד, זה מה ששמעתי צ'אט. באמת, אחי, אני כל כך מטורף. וסוס. אני יכול להמשיך לצייר? עד שאתם נחלים, זה לא מפסיק. מה תינוק? מה תינוק? אם היה לי תינוק כזה, הייתי מתאבד, או זורק אותו מהחלון, אחד מהשניים. אחי, הציעו לי שתי מילים, או תינוק או ארון קבורה, אני לא יודעת אם הצייר יותר טוב. מה זה אחר אז? מושלם ציירתי את זה. איזי. מה? מה זה? מה זה? שמע, אני בפלאפון ואני זיינתי אותך. קרוב לסירה ומה שרוצים, זה קרוב. זה קרוב לסירה. זה לא קרוב בשום צורה לסירה. מה זה לעזאזל? מה אתה דפוק, אחי? אפילו אני יודע איך לצייר את זה. מה אתה מציירים? אין לי מושג אחי, תמות. אתה מטומטם. חולצה, שמע, אתה מזעזע? מה זה החולצה הזאת? אתה מזעזע! למה אתה צועק עליו? זה כזה קל לצייר חולצה! מי החברים שלי? פעם יצא לכם לחשוב, מי אלה האנשים שאתם מסתובבים איתם? מי אלה בעצם חברים שלכם? האם הם
חכמים, אנא ערף. נו, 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 נו. לא, יצאתי מזה. לא, שמה, אני שונא אותך. איזי. רגע, אני מחכה, תיכנס, נו. קח את הזמן. מה זה, בזר לי? זה עשה לי לבד, כי חיכיתי לך, אחי, נו. איזה מעצבן אתה. עכשיו זה קשה, אחי, לצייר את זה, נו. חכה, אני שורק את הקוד של הוואטסאפ ווב. שמה, אני שונא אותך. מה זה החרה הזה? כתוב ביי. יפה, ביי, מה זה ביי? להתראות, שלום, לך ביי, תעשה. אז מה הוא עושה? הוא ככה עם היד ועושה ביי. כל בגללך, מאור, אני שונא אותך, באמת שאתה בן אדם שנו. לעזוב, מה? בגלל לסנקס קיבלתי את החרא הזה, לא רציתי לעזוב, אני גולגולת, זה כליל לצייר גולגולת. עכשיו תראו עם האכבר אני פיקאסו, אחי. תשמע, שאתה מטורף, אחי. נכון, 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 נכון! זה היה טוב, זה היה טוב, זה היה טוב. איך אתה כבר מנחש? מה? מי? דשא. עזבתי דשא ממנו. אני דרקון. וואי, זה כזה קשה. טוב, אם אני מצליח, אני אדון. וואי, זה, מה זה? שמוע, אני מצייר את זה די רע. מה זה המילה ארוכה הזאת, אחי? לא שולחים על זה כדור. אתה מזעזע! אילן ינצח את זה היום, זו. מה זה? מה זה אחר הזה? באיזה עולם זה שעון? אמא, לא, אתה כזה גרוע, אחי, אתה כזה גרוע, מי מצייר את זה? זה לא פייר, זה לא פייר. מה זה? זה המשחק, תגלו. פגר כמו דידה. מה זה המשחק? רושם לך בפרטי, אני זבל עם לו, נו. נשבע שלא, אחי, אני פשוט גאון וסוס ומלך. איזה גרוע מצייר את זה, אני בשוק. מה זה? זאת אימא שלך, מזיינים אותי. מה טוב, אחי, זה נראה כמו מקור. עכשיו, אחי, יכולו להסביך עליך. מה סכין? נשבע שזה לא נראה כמו סכין. נראה כמו גרשן ש... איך לא קיבלת פטור, אין לך... תוך לאומי. אין לי מושג. וואי, איזה דברים קשים. הנה, עכשיו הוא יצייר דילדו ויגיד שזה חרא. זה אחי, מה, אתה דפוק? מה זה, מעבר חצייה? מה זה? מה פתאום? מה זה, הרקטום? מה זה החרא הזה? יאה, חכו, זה לא גמור. מה? עכשיו תדעו, עכשיו תבינו. זה לא גיטרה? תראה מה אני כותב. מה אני כותב על המה? זה רק מי שמנגן מבין בלט. יא טיפשים. מה זה ABAM? אני לא מנגן. מה אני כותב על המסך? כותב לך אקורדים על המסך, יא חיינובים. מה לבד אקורדים? גרועים, גרועים. הם שמאל חלש, אנחנו ימין חזק. זה לא טוב שרואים לצח, זה לא טוב. אחרי זה תפור, הוא יגיד שהוא סוס והוא מנופח וחרה כזה. אבל זה בבית כזה. מה אני אעשה שם כזה? מה זה? אני נראה כמו גופה. מה זה, צ'ינצ'ילה? מה זה החרא הזה? אין לי מושג מה זה, אחי. אני נראה כמו זה חרא שדרסו אותה. אימא, איזה גרועים אתם שאתם לא יודעים. אימא, זה ציור מטורף. כן. ציור טוב. זה הציור היום? איפה האוזניים, אחי, איפה האוזניים? ולמה רגליים שחורות? זה צריך תחום כזה מוזר. מה בצבעים? לא הליכום, אחי, אם אתה דפוק. לא הליכום, תביא ירוק, אחי. מה זה? היה רבה. לא. מה זה? לא. הוא חשב שזה משהו אחר. איזה חמרמיר. לא יודע איך צייר את זה. מה זה? זה כאילו מחובר צמוד אחד לשני. What the fuck is that פיזדה? איך מדף A4 הגענו לזה? מה? באמת. כתבתי נייר, נשמע שכתבתי נייר! לא כתבת נייר. לא רשמת נייר, לא רשמת. אני לא רואה. הנה, תראו, נייר. אבל שתבינו את זה, מה היה הרבה שזה דף, כאילו. תגיד, אתה מטומטם, אחי, כאילו. חציל. זה יארה, רגע. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
שבע, שמונה. זה קל. מה זה זה? יש לו שמונה רגליים, מה זה? תודה פרייר, אני עדיין מקום שני. הוא מצייר דידקשן. מה? איך זה לא יהודי? מה זה זה? הלו רגע, בעצם, בעצם הוא התגייס, רגע. זה אין לו זקן. נו, מה זה? מה זה? זה, מה זה? פרצוף. תאבית שנייה האחרונה אני מצליח, אני משתגע, אני נשבע שאת משתגע. אם לא תעשה את העיגול הזה שנקרא ראש, לא הייתי יודע. עכשיו רון, אני אעשה לנו את התרגיל שאני לא אצייר זבל שאף אחד לא יקבל נקודות. אני לא יודע מה לצייר. אני מקום שלישי, what the fuck? What the fuck? אני אעקוף אותך, אל תדאג. לא, אתה לא, אתה תשאר למטה. כן, אני כן. איך אתה זמן, רון? מה הוא עושה? צורק. יפה. פוגום. זה לא צורק ולא צורח. קרוב, ניסוח שונה. צורק, צורח, רוצח. לא. אמרת את התשובה, אתה פשוט לא אומר את ה... את הזה נכון. מה הוא עושה? נו, אז ציירתי את זה בשלם. מה? אחי, מה זה? זה לא מה הוא עושה, מה הפעולה? כן. נו, אבל זה הפוך אצלי האותיות. אחי, אתה חייב לבלה אותי. ואותם ניצחתי, תודה רבה, רציתי פשוט לנצח פעמיים. טוב, לא נעים לי, אבל ניצחתי בקלילות רבה מדי. אני המלך של העולם של הציורים של היוטיוב ושל כל העולם כולו. אם נהניתם ואתם רוצים לתמוך בערוץ, אז תעשו לייק. בואו ננסה להגיע לעוד 8,000 לייקים. אם יש 8,000 לייקים בסרטון, נעשה עוד סרטון של ציורים. אם אתם אוהבים את התוכן ואתם רוצים להירשם, אני ממש אשמח אם תעשו את זה, תהיו רשומים, תפעילו את הפעמון שתקבלו התראות לכל הסרטונים שעולים. אני אוהב אתכם, תישארו ציונים, אל תעשו סמים. תעקבו אחרי באינסטגרם, אחרי רון הנמל. ונתראה בסרטון הבא. שורה בצבע. בן בנה, בן בבן בנה. בן בנה, בן בבן בנה. בן בנה, בן בבן בנה. בין הבודדים שעוד עושים את זה נכון, גבר.